בתוכנית שלי, באקטואליה הוליסטית, פה בימי שני בבוקר, מחפשים כל מיני שיטות, אני מחפשת כל מיני שיטות שמרפאות את החיים שלנו, ולא תרופות שמדכאות סימפטומים ובעצם לא מגיעות לשום פתרון בסיסי. ובהפסקה של החדשות הייתה פה שיחה שאני ממש הצטערתי שהיא לא הוקלטה, ואני חוזרת לאייל עד שתגיע אלינו. איפה אייל? אייל פה, ככה, בסדר? כן. הצטרפה אלינו בינתיים לאור, טוב. עם השם הארוך, רז אליה נהלל, שגם הייתה פה, והיום אנחנו עסוקים בלהשלים עניינים. אבל אייל, אתה אמרת שדיברת בהפסקה על למה הריפוי חשוב לך. אני אמרתי לך שאתה יכול להביא איזה דוגמה, מה שהראית לי שם בתמונה, נכון. איך הצלת נמק של מישהו שהיה לו כן. ביד, וממש, נכון. זה פשוט דברים שאני לא ראיתי בחיים. את, אם תראי אחוז ממה שאני חווה, אני חושב שכל השפה... של ריפוי. בריפוי. אם תראי אחוז, אני חושב שכל אחד שירה אחוז אחד... אבל למה אתה לא נותן לזה יותר ביטוי? זה לא תלוי בי, זה תלוי במטופלים. העליתי לפני חודשיים בערך... סרטון בפייסבוק של ריפוי סרטן. עכשיו, את הסרטון הזה העליתי מכיוון שזה היה אדם שהיה לו BCC, היה לו סרטן על האור, גידול על האור. טיפלתי בו בערך 20 דקות בגידול הזה, והוא הלך לדרכו, ואחרי 3 שבועות בא אליי שוב לטפל בבעיית נשימה בכלל, שיעול כרוני. אבל אז הוא אומר לי, אתה יודע, דרך אגב, הגידול שטיפלת לי בו נעלם. ואני מסתכל על הברך, מאחורי הברך היה גידול, ואני רואה באמת נשאר איזשהו פיגמנטציה, קטם צבע כזה, והגידול הלך, נעלם. עכשיו, העניין הוא ששני הילדים שלו רופאים, יש לו בן ובת שניהם רופאים, והבת שלו אמרה, אתה חייב להסיר את זה בניתוח. ואת זה למעשה תיעדתי והעליתי לפייסבוק, מכיוון שזה לא היה משהו שהוא חושפני, זה לא משהו שאפשר לזהות אותו מאחורי הברך, גידול. תראה, כמובן שהבן אדם צריך לרצות. לצערי, רוב האנשים לא כל כך רוצים להתחבר, מכיוון שיש להם גם כן בעיה עם להתחבר למשהו שהוא לא מקובל. זה עושה אותם, את יודעת, תמהונים, את מבינה בחברה. אותם הוא מכניס לתוך... זה מכניס אותם למקום... אבל היום מחפשים ריפוי, אייל, אני לא מסכימה. אני גם לא מסכים. תראה, יכול להיות שהוא לא רוצה לספר לכל העולם שהיה לו סרטן, כי זה לא נעים. לא רק זה, גם לא רוצים להיחשף לזה שהם עמדו בפרץ, מה שנקרא, והתנסו בטיפולים. שהם לא במיינסטרים. בכלל, כל מה שהוא... לא מחוץ... הלכו לפרופסור, לדוקטור, כן. לזה, לבית חולים. לא עוזר להם. נכון. שהם לא יחשבו קצת, באמת כמו שאייל אומר, שהם לא יחשבו כתמהוניים, אז הם לא נלחמים את המלחמות שלנו. אנחנו צריכים לעשות את זה. אני רוצה להגיד משהו על האור, אגב. אני חושב שבזכותה אני מטפל. באמת? נשבע לך. אז נחמד שהיא נכנסה לפה. אז אסביר לך גם איך זה קרה, תקשיבי. כשאני... לא ידעת את זה? חדש גם לי, כן. זה חדש לה. וואלה. אני, כשהוצאתי את הספר הראשון שלי, כשחזרתי מפגישה עם עורכת, אז היא התקשרה אליי ואומרת לי, תקשיב, אמא שלי פותחת קורס רייקי, אם אתה רוצה להצטרף, יש מקום פנוי. אמא שלך? אמא של האור, היא מאסטר רייקי. שהיא הייתה, כאילו, היא לימדה? אמא שלי עסקה הרבה שנים ברפואה משלימה. גם הייתה, וגם עסקה בהומאופתיה... כאילו, זה נחשב באמת מיוחד, כי זה כמעט במאה הקודמת. זה לפני 25 שנה. תלמידה נצחית, אמא שלי. בקיצור, אמרה לי, אמא שלי פותחת קורס, אם אתה רוצה, תצטרף. עכשיו, תראי, אם היית אומרת לי זה שנתיים, שלוש קודם, לפני שחוויתי את ההערה, הייתי אומר לה, כן, תודה, מיסיונריות, היה נשמע לי כמו משהו שמישהו מנסה לשכנע אותי פה, להיכנס לאיזה מלכודת. אבל מכיוון שכבר, את יודעת, שכבר חוויתי את ההערה, והאנרגיה כולה כבר היה לה משמעות אחרת מבחינתי, זה עניין אותי, אמרתי לה, אלה, אני בא. ואז הלכתי לקורס במושב צופית, אמא שלה העבירה את הקורס בעצם. במושב צופית. במושב צופית. ויצאתי משם עם רייקי 2, כאילו, והתחלתי לנסות לטפל באנשים. עכשיו, לפני 20 שנה לטפל באנשים, זה היה כמעט בלתי אפשרי. אנשים שסבלו מבעיות, חברים שלי עם פריצות דיסק, אני אומר להם, תן לי לשים את היד. לא, הרופא לא אמר שאסור לגעת. לא האמינו, לא נתנו לי להתקרב. לא רק זה ש... אבל ברוך השם, עברו 20 שנה ודברים חדשים... טובים קורים בעניין, נכון אייל? זה ברור, כל הזמן קורים דברים טובים. כשנותנים לזה לקרות, זה קורה. כן. זה כל העניין. אני פשוט רציתי להעלות את העניין של האור, את החלק שלה בהתפתחות שלי. וואלה. כי אם לא היא, אני לא יודע אם הייתי מגיע לזה בכלל. זה כאילו... היית מגיע שלי, זה אפילו לא זכותי, זה זכותה של אמא שלי. את הזמנת אותי לקורס, לא, אמא שלך לא הכרתי את אמא שלך. איזה יופי, ופשוט זה שינה לי את החיים, זה שינה לי את המסלול, לגמרי.
אז התחלנו קודם לדבר על מה ההבדל בין רייקי ל... רייקי בעצם משתמש באנרגיה של הילינג. הילינג זה אנרגיית ריפוי שיש לאדם בידיים, לאדם שהוא הילר בעצם. רייקי לוקח את האנרגיה של ההילינג ובעצם בנה סביבה איזושהי פילוסופיה, איזשהו סמלים, סמלים זה משפטים ביפנית בעצם, שאתה צריך לשנן אותם ואתה צריך להגיד אותם לפני טיפול כדי שהאנרגיה תגיע אליך, כדי שהמטופל יקבל את כל מיני סמלים שככל שאתה כאילו מתקדם ברייקי לתואר יותר גבוה, אתה לומד סמלים חדשים, משפטים חדשים ביפנית, שלכאורה חווה אותם, מה שמו זה ש... מיסטר רייקי, לא חשוב. והוא בעצם פיתח סביב זה תעשייה שלמה, וההילינג זה הבסיס, אני לא אומר שום משפטים ביפנית, ולא מצייר מילים על האוויר, אלא אני פשוט מניח את האדם על המטופל, ואני רוצה להעביר אליו את האנרגיה, ואני עושה את זה בצורה נקייה לגמרי. אבל לי אמרו שככל שעושים את זה, זה מתפתח יותר. לאור, תלכי לבדוק מה קורה עם אליסי. בחוץ עם הטלפון, בסדר? בבקשה. בסדר, תודה. אני יכול להיות שצודקת, אני לא בטוח בזה. כי אז אני אדע כמה אני ממשיכה עם אייל, בסדר? אני לא בטוח שככל שעושים יותר, אז מתמקצעים בזה. אני חושב שיש בזה משהו. אתה לומד על היכולות שלך ככל שאתה עושה יותר. אתה לומד איפה אתה יכול להיכנס. אבל תקשיב, התמונה הזאת שהראית לי, איך יד הפכה להיות... ברגע, אז אני יודעת שזה לוקח... בעשר דקות, את רואה את זה חי, מול העיניים את רואה את זה, את רואה את השיפור חי, ממש ככה, את רואה את הצבע משתנה. זה כל הקטע. תקשיבי, בטלפון הזה, ואני מראה אותו פה, בטלפון הזה יש בערך 100 עדויות מדהימות לריפוי של כמעט כל סוג של מחלה, מסודר בתיקיות. כל סוג של מחלה, מפריצות דיסק, אבל אין לי למי להראות את זה, אף אחד לא רוצה לראות את זה. אספר לך משהו, צופית גרנט, שלחתי לה הקלטות של שיחות טלפונים מטופלים, כתבה לי בפייסבוק, בפרטי שם, במסנג'ר, כותבת לי מרתק, אייל, תתקשר אליי. שלחה לי מספר הטלפון שלה, התקשרתי אליה, דיברנו שם בטלפון, מאז אותה שיחה היא מתעלמת ממני. לא יודע מה השתנה בה, מה התהפך בה, אבל היא שמעה כמה עדויות של מטופלים, והיא כתבה לי מרתק, על זה, זה כאילו המפגש הראשון שלה, עם כל הנושא הזה. היום היא מתעלמת ממני, אין לי מושג למה, יכול להיות שיש לה איזשהו מפיק, אמר לה, תקשיבי צופית, על זה אנחנו לא מדברים. לא, על זה אנחנו לא הולכים, כי זה נשמע יותר מדי חריג, ואנחנו יודעים. יש פה אינטרסים, אל תהיה תמימה. לא, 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 אני מסכימה. האינטרס הוא שיש מערכת, את יודעת... עם חוקים. נכון. שהיא לא אוהבת... יש גם טייקונים, יש טייקונים. יש אנשים שהם מנכלים פה, והם מנכלים שם, והם בדירקטוריון פה ובדירקטוריון שם, והם לא כל כך רוצים שיהיה להם התנגשות אינטרסים. לא בא להם שתפגעי להם ברווחים מהדירקטוריון נאור. דיברנו על זה פעם שעברה עם קרסו, שהוא גם אוהב את העולם ההוליסטי. כן, אבל הוא נשמע לחוקים של העולם ה... לא להגזים בהתבטאויות שלו, כי אחרת תהיה נהירה... כן. למטפלים ובתי חולים, התעשיינים שממציאים את התרופות, הם ירדו מנכסיהם, המניה שלהם תרד. אני שואל את עצמי, אם כזה אחוז תפוסה בבתי חולים של 150, 180, 200 אחוז, 250 אחוז, כאילו מה, לא מספיק? אתם לא רוצים לרפואה אחרת קצת לתת לאנשים? כאילו, אתה עומד לנתח בן אדם, לעשות לניתוח לב או השתלת ריאות, לא תגיד לו לפני זה, תשמע, בוא, יש לך תאריך לניתוח בעוד חודשיים. בחודשיים אני תנסה דברים אחרים, אולי משהו יעזור לך, אולי משהו יציל אותך. אתה רוצה גם אותו לנתח, כאילו, אתה שם אותו בתור, ויש לך תפוסה כל כך מלאה, כאילו, תנו לאנשים עוד אופציות. כן. תפתחו. כמו שבסין. בסין, זה הולך בסין. בסין, אני ראיתי תוכנית בערוץ 8 מלפני 30 שנה, ממש ממזמן, שבסין יש גם את הרפואה המערבית, וגם את הרפואה... הסינית, המסורתית. המסורתית. והם נותנים לבן אדם לבד להחליט מה בא לו. אנחנו נשמע עכשיו, נעשה הפסקה, נשמע שיר, נשמע את דורון מזר, אני שמעתי אותו עם נגני לי בללייקה, וזה שיר כזה, אוקיי, אנחנו נחזור אליכם אחרי השיר, ביי ביי. מה קורה? תוך רבע שעה היא תגיע, אבל אני אשמח גם לדבר איתך קצת. אוקיי, בסדר, אז ניפרד מאייל, אבל אייל פעם בחודש אני אזמין אותך. את רוצה שאני אשאל את הספר הזה לקרוא? בא לך? מה כתוב שם? זה ספר שיעיף אותך. אבל מה ההבדל בינו לבין זה? זה עולם אחר לגמרי.
מה שמה זה כאילו... זה עולם אחר. תמנה אותה ספר, מה? לא מגיע לי הכל הכתוב. לא, אני אחזיר לך, אני לא רוצה ספרים בבית, יש לי יותר מדי ספרים, אני לא... אני אומר לך, אבל אני ממש מבקש שתחזיר לי, תראי, זה הודפס ב-2000. אני אחזיר לך, כי אני אומרת לך, גם את זה אני אחזיר לך, אני אקרא אותו עוד קצת, אני אדבדב בו, אני אמצא, כאילו... הספר הזה, אני אומר, זה... אני אגיד לך מה ההבדל בין שניכם לביני. אני צופה בתהליכים של הריפוי, ולי הם חשובים, אני מרגישה שכשאני קולטת מישהו שחשוב לו, אני נדבקת אליו, אני רוצה, כי הוא כן זקוק לתמיכה, כי הממסד הוא מאוד מנוכר, מתנקר, בועט. זה מדהים מה שאת עושה. ויש לי המון, כאילו, אני אפילו אספר לכם, יש לי חברים טובים שהבן שלהם למד רפואה, ונקלענו באיזה סוכות לשיחה, וראיתי שהוא לא רוצה לשמוע אותי. לא מעניין אותו בכלל, אה? לא. הוא תקוע שם. ואימא שלו היא הוליסטית לגמרי, טיפלתי בה פעם, לא חשוב. ומה שקרה איתו, ואני הפסקתי לדבר, כאילו, ראיתי שהבן אדם... לא, אין קיר, שם. קיר סגור. אבל היום הוא לא רוצה להיות רופא. אבל הוא צריך להתפרנס, אז הוא מחפש משהו בקהילה, אתה יודע, משהו שהוא לא צריך לתת תרופות ולא... אבל הוא עבר לבד, לא הייתי צריכה, אני לא הייתי צריכה, אני בהתחלה באתי עם הגישה שלי. האסימון נפל, האסימון נפל, כן. נכון, האסימון הכי טוב, אתה יודע, אני גם בגלל זה לפעמים הפסקתי לטפל. כי אמרתי, מה אני מנסה לאלץ אנשים לחשוב אחרת כמו שאני? נכון. לי גם לקח זמן לחשוב אחרת. אני לא עברתי את ההערה שלך בשנה. לי לקח... כל פעם ראיתי איך דברים תופחים לי על הפנים, ועוד מסקנה, ועוד תובנה, ועוד ראייה, ועוד סיפור. בסוף זה יוצא איזשהו, כן, ובסוף, תמונה. ובסוף, לא, גם הגעתי במקרה לרדיו. כן. זה, אני רוצה שישאר זמן, אני סוגרת. בטח, אני עזוב יקירותיי.